מחלה שאת שוב לא נמצאת בסביבה. אין את מי לחבק, אין את מי לרתק לגופך בחוזקה. זאת מין הרגשה של חוסר תקווה שאפשר לחוות בשנייה. אך ההרגשה הפכה אהבה ומיד אני שלך. כי ידעת שאני חושק בך מההתחלה, וניסית לשבור את הקרח שכבר מזמן נמס. ואם הייתי מנסה יותר חזק, אז האם היינו ביחד כבר עכשיו? כי ידעת שאני חושק בך מההתחלה. 6 חודשים עברו מאז. לא יוצאת לי מהראש. בסך הכל רצינו לצאת קצת, לחגוג את היום הזה. אחרי הכל 2 ביחד. יש סיבה לחגוג, לא? ואם הייתי מנסה יותר חזק. אני אוהב אותה. אני לא חושב שאצליח לאהוב ככה עוד אי פעם. דור, אתה רק בהתחלת הדרך. לא, אני הרסתי לעצמי את הדרך. איך היא הייתה? סתיו? סתיו הייתה מדהימה. היא הייתה חייכנית, היא הייתה אהובה. טוב, כמו כל דבר שלך, נכון? מה זאת אומרת? ברגע שמישהו לא איתך, הוא הופך פתאום למשהו מושלם, נכון? פתאום כל הדפקטים שלו נעלמים, פתאום הוא מפסיק להיות אנושי, מוכר. זה הופך להיות איזו אגדה. אז היא לא הייתה כזאת מדהימה? לא, היא הייתה. אבל מה זה משנה עכשיו? אני הייתי מעדיף אותה עם כל המינוסים פה איתי. היי יוחאי. מה העניינים? מה פה אחי? טוב? כן. איך אתה הולך? הביתה? כן. איך אתה הולך? אמרת? לא, יש לי עוד איזה שבוע לשלילה ככה. בוא אני אקרא אותך. בוא. מה? עוד עכשיו, זה. כן. יש לי מחר, משהו באנגלית. אנגלית. אחי, אפשר את הכדור? היי עדנה. אני מקדימה את הפגישה שלנו מחר ל-4. זה בסדר מבחינתך? אני לא יודע, יש לי את ההרצאה, אולי אני אחר קצת. באמת, אל תיתנו לאלכוהול לנהוג במקומכם. אל תיתנו לאלכוהול לקבל את ההחלטות שלכם. טוב, אני מקווה שהצלחתי להעביר את המסר שבשבילו הגעתי לכאן. אז זהו, למישהו יש שאלות? כן. אמרת שאם למישהו יש בעיות הוא יכול לדבר איתך. כן, נכון. וזה אם קורה לי משהו. בשביל זה אתם מוזמנים כולכם לרשום את המספר טלפון שלי ואתם יכולים להתקשר אליי בכל שעה. אני אשמח לעזור מתי שאני רק אוכל. המספר זה 0544. דור, אני רוצה שתספר לי קצת על הערב.
אני יודעת שזה לא קל לך בכלל. ובכל זאת אני רוצה שתנסה. זה היה יום השנה שלנו. אז יצאנו לחגוג. שתינו 2 בירות, אולי 3, אני לא זוכר. וכל כך שמחנו שאפילו לא חשבנו כבר מה יכול לקרות. כשנגמרה המסיבה, בסביבות 3, ככה, מצאנו את עצמנו באוטו שלי, נוסעים. מי כבר יכול עלינו, נכון? כולה 2 בירות, 3, לא? ואז אני זוכר את האורות מטשטשים לי. פתאום הכל נראה תלוש, לא אמיתי. אני משכנע את עצמי שזה כלום, אתה עייף, רק עייפות, ואז אתה ממשיך לנסוע. והרגע הבא שאני זוכר זה את סתיו מונחת על הכביש. אז אני רואה אור מהבהב אדום לבן, שזה האמבולנסים. ואז אני מבין שאני הרגתי אותה. It's your all when you're dancing on me. I wanna see if you can give me some more. Hey baby, you can be my girl, I can be your man, and we can pump this jam however you want. Hey baby, pump it from the side, pump it upside down, or we can pump it from the back in the front. Surrounds me now, and all I've got is your hand. Lord, can you hear me now? Lord, can you hear me now? Lord, can you hear me now? Or am I lost? One's daughter
אין לי בשביל מה להתעורר בבוקר, אתה מבין? אני לא אראה יותר את החיוך שלה. אני לא אזכה לראות אותה יותר מאושרת. אין מי שתחבק אותי ותגיד שאני האמא הכי בעולם. הילדה שלי לא פה כי אני שמחתי עליך. כנראה שלא אהבת אותה מספיק אם הרשית לעצמך להרוג לי אותה. כן. הלו, אני הייתי בהרצאה שלך, אני שתיתי קצת ואני לא יכול לנהוג. אחי, אני חייב שתעזור לי. איפה אתה נמצא? שרשרת מכסף על רגלך לענוד, לעולם לא אעזוב אותך עוד. Hands up, pop bottles, straight shots, drop it like the top models. Hands up, roll it like a roller coaster. Fast, you know I'm taking over. It's Gemini now, I'm on it. Bitches coming on it, drop it. ולעולם לא אעזוב אותך עוד.